Linda melodía. Mi Brasil, lo jatín, bejazara, be Israel, rabotai. Arejita, tie, cane, lo cane, la be petachtikba. גברת רחל פרץ, את נמצאת פה בקהל, נכון? אני חייב להגיד לך, אני מאוד מאוד כועס על הבן שלך. כל יום שישי מבטיח לי דגים וקוסקוס וכל דבר להביא לי לאולפן, מבטיח ולא מקיים. אבל אני ממשיך לאהוב אותו. קהל נכבד, אני רוצה להזמין את המנהל האומנותי של קונגרס הסלסה שלנו כאן באילת, ובכלל אחד מעמודי הטווח הגדולים בישראל של הסלסה. הוא מרקיד אתכם כל שבוע במועדון ההבנה ובכלל. קהל נכבד, ידידי הטוב, צ'רלי פרס! ערב טוב, קונגרס הסלסה צ'י אילת! אתם יודעים מה הרבה זמן לא עשינו? את הקלאבה. שמתם לב, לא רק אני, רובנו, הצפון, השנה שולט. שולט, השנה בקונגרס שולט. לא רק אני אומר את זה. אני רוצה להעלות אל הבמה את אחד התותחים, אחד הרקדנים המוכשרים בארץ. אין אחת שלא עברה אצלו ונפכה לרקדנית. בחור ממש מוכשר. יש לו סגנון ייחודי. אני באופן אישי אוהב מאוד את הסגנון שלו. אני מתכבד להזמין אל הבמה את משה בן לולו ואת מירי קוטרזון אל הבמה.